יש לי חצי שעה פנויה. עצרתי רגע לצד הדרך, ואני יושבת בטבע, ונותנת לעצמי מתנה כמה רגעים של מנוחה לתוך עצמי, מנוחת הגוף, מנוחת הלב. ובואו נעשה ביחד תרגיל לא יותר מדקה. אני לוקחת את יד ימין, מניחה אותה על הבטן, יד שמאל גם היא מונחת על הבטן, ואנחנו נושמים כמה נשימות אל מרכז הגוף, אל הבטן ואל הגב התחתון. עם השאיפה נמלא את הבטן באוויר, והנשיפה נרוקן את האוויר לאט החוצה. ועוד שאיפה כזאת, נעצור את האוויר בפנים ונרפה. נניח את הידיים על הצדדים, על הצלעות. כמה נשימות אל הצדדים שלנו, נרגיש גם את השכמות. אפשר לעשות את התרגיל גם בעיניים פקוחות וגם בעיניים עצומות. ועם השאיפה הבאה נכניס אוויר ונשאר פה רגע בעצירת נשימה ונרפה. וניקח את הידיים, נניח אותם על בית החזה. כמה נשימות על בית החזה, נרחיב אותו עם כל נשימה. נרגיש את ההתרחבות של הכתפיים, השכמות, ועם הנשיפות הכל חוזר למקום. ושוב. ובפעם הבאה ניקח שאיפה, נחזיק את האוויר בפנים, ונשוף החוצה, נחזיר את הידיים, נניח אותם על הברכיים, ורק נתבונן מה השתנה בנשימה, איך התרחבנו מבפנים.